דיכטר, יושב ראש ועד בישראל. אני יכול עכשיו, איך שאנחנו יושבים, להתקשר ולהגיד, אין אמרות, אין חיתות. שלום אדוני. חברים, יש לכם הזדמנות להכיר את ראש הוועד שלנו. רעיון. עידן. חיבוק. מה שלומך? תודה, תודה. מה, מראיינת אותך? כן. השכר שלנו ממוצע, ולא מתבייש, 12-13 שקל נטו. אני אומר, מגיע להם, זה כוח. הלום שלי לא דומה לשוק. ואת יודעת כמה אני לא אוהב להשתמש במילה כוח. אשתו של דני עטר. מה שלומך? תודה, תודה. תודה. כל טוב. שלי דש. בצנטרום של הפיילה של רשות שדות התעופה ניצב כבר 30 שנה פנחס עידן. מנכלים באו, מנכלים הלכו, והוא עדיין יושב ראש ועד העובדים, אחד החזקים ביותר במשק הישראלי. אלן, מה נשמע? תודה, מותיק, בסדר. לא התגעגעתם אליי? תגיד לי איפה בוס, שיגיע אני צריך אותו. בעבר הספיק גם קדנציה קצרצרה כראש עיריית לוד. אין זה כוונתי שכל ראשון החודש אני אעמוד בפתח של משרד הפנים, מבקש ומתחנן למסורות של הסדר. היה כמעט חבר כנסת מהליכוד, יהיה אולי חבר כנסת בליכוד. וניצחון בפריימריז! אבל מתמנגל עם כולם. אמיר היה יושב ראש ההסתדרות. אני, מה זה, אני והוא ממש חברים, אפילו מחר אני אפגש אותו לקפה. אם רוצים להבין איך העבודה המאורגנת עובדת באמת מאחורי הקלעים, פנחס עידן הוא שריף עם משל. קמי, מה קורה אחי? בסדר. רק אמרו לנו שהוא קם ב-4:20 בבוקר. נתב"ג זה כמו סם חיים. אין אחד שמתחיל לעבוד והוא רוצה ללכת הביתה. ולאן עושים השנה? השנה אנחנו נקראת חבר'ה מדריד, סוצ'י, פראג ולונדון. אני ארד לעשות לך קפה? נקרא לו כאן עידן, במילאל, כי ככה קוראים לו בחבר'ה, וכולם הם חבר'ה בשבילו. לעבוד ברשות שדות התעופה התחיל לפני 40 שנה כמעט, סבל. 3 שנים אחר כך הוא כבר נבחר לראשות הוועד. 82 נבחרתי לוועד. מ-82 כשנולדתי. לא, נבחרתי לוועד. מיום שנבחרתי להיות יושב ראש, אף אחד לא התמודד מולי, אף אחד. לא הייתה שום מועמדות? בשנת 80 ומשהו, וקיבל 3% ומאז. הוא גר סמוך לנתב"ג ויש לו משק מפואר במושב הכי סמך. דואג לאנשים במושב הכי סמך. ומכאן כמה יצא שעובדים בנתב"ג? יש 10 עובדים, 12 עובדים. 10-12 בכל? אולי שבוי, אני לא יודע מספרים מתודקים. לא רק את השכנים מהכי שמח פוגש עידן בעבודה, המשפחה שלו ענפה, ולא במובן המטאפורי, אלא ברשות שדות התעופה. והנה עכשיו הוא מתנדב להסביר לנו את רציונל ההעסקה. כל עובדי הרשות, כל הסברים היו אז גרוזינים, לא שהם אנשים רעים, הם אנשים טובים, ואז החליטו לעשות די. מה, הם לא רצו גרוזינים? לא שלא רצו, אבל כשאת מעסיקה במחלקה מסוימת, רק ממגזר אחד, זה בעייתי. כולם היו עולים מגרוזיה, אם יש עובדים שהכי טובים זה הקרוב המשפחה. המקורבים עושים לפעמים בלגנים, אבל אני עזרתי, עוזר לאלה שנקלטים לעבודה. עד דוח מבקר המדינה היה הרבה יותר קל, אני לא אשקר. לא הייתה ועדת קבלה, חבר מביא חבר. כן? כן, קרוב מביא קרוב. הכל היה מותר. גם אתה? גם אני. איזה מה למשל? ילדים שלי, מה, אני לא מתבייש להגיד. ואין מדובר רק בילדים. לפי דוח ביקורת המדינה לשנת 2014, 51 מהעובדים הקבועים ברשות הם בני משפחה. מתוכם לפחות 15 הם קרובי המשפחה של עידן. כמה מהם גם נושאים בתפקידים אסטרטגיים למדי. עוד מעט נפגוש את האח לבית עידן. מיד אחרי שהשריף עידן יסיים לחלק כיפים לעובדים. אז מתי אתה בא? אני אכין חיים במיוחד שלך. שמי דוחה, עידן לא מתבייש במשפחה. האח הוא ראש תחום עובדי הכפיים בוועד. יום אחד הוא בא אליך אחיך, ומה הוא רוצה? רוצה תוספות לסקטור, יותר מאשר לסקטורים אחרים, ולא תמיד זה מסתדר. ואתה אומר לו מה? אני אומר לו שלנו בניתול עובדים יותר קשה, אנחנו
פורקים בממוצע ביום כמעט בין 10-12 טון, והעובדים עובדים תחת כיפת השמיים, ובגשם שוטף, ולדעתי מגיע להם יותר מכל סקטור אחר. אז מתי הגיע התור שלך בפעם האחרונה? התור שלי הגיע בהסכם האחרון. בהסכם האחרון צ'ופרת. כן, צ'ופרתי. ולפני זה? כאילו למה? לפני זה גם צ'ופרתי, אבל אני עד הפעם. רצית עוד. בדיוק, רציתי עוד. האחיין יוסי נפקד מהרעיון, אבל גם הוא חבר ועד. מי עושה לי חיצאות בוועד? מי? האחיין שלי. למה? האחיין שלך יוסי? כן, הוא. כי הוא רוצה לראות כמה הוא יכול לתת יותר לעובדים. וזה מלחמת עולם. אגב, בעבר היה עוד קרוב משפחה של עידן מסודר בוועד. לא, ויש לך כזה סידור יפה, מה? זה בשבילכם. זהו, מה זה? עם כל הטוטים האלה, מה זה? מי עשה את זה? פה, במסעדת העובדים, יש לנו. אננס, זה... תרגישי בנו. תובן. תקרובת אתם רואים לא חסרה בשדה. בדיוק עכשיו הסתננו להשתלמות עובדי התפעול לקראת הקיץ העמוס. טוב, לעין הרע. טוב, קודם כל בוקר טוב לכולם. אני רוצה להאמין ולקוות שאנחנו הולכים לעבור את הקיץ בשלום. אתם תעשו את העבודה שלכם, ואנחנו כבד נעשה את העבודה שלנו. כל מי שכואב לו משהו, חוץ מהגב שאין לי פתרון, דברו. מה עם הסכם עבודה? למה אתה תהיה חוסים מסע ומתן? שאני גם ידע. אם נניח אני הצער, אני באה לנהלת לך... אין, אני צריכה מיליארדים, מה? ואז אני אומר, את צריכה מיליארדים, ויש. מאיפה מיליארדים? גם לעובדים מגיע מהמיליארדים האלה. אז למה לך מקשיבים? תשאלי אותי שאלות קשות, מקשיבים. רגע, מי הם העובדים הנהנים בעצם מהמטעמים שמבשל עידן? הולך משרד האוצר וסוגר עסקה. אצלכם יש חבורה קטנה, דור א', אנחנו לעולם לא ניגע בכם, ונקריב את כל מי שהוא לא עובדי דור א'. את רואה שבדרך כלל יש פערים בשכר, כלומר, פנחס עידן יודע שברשות שדת התעופה יש שני סוגים של עובדים. יש עובד מהמקורבים שמגנים עליו, ויש עובדים רגילים. ראש משמרת, עלות 75,000 שקל. פקחי טיסה, אז אני רואה פה עלויות של 60-70,000 שקל. מזכירה, אני בעד לשלם למזכירות שכר ראוי והוגן, אבל לכלל המזכירות במשק, לא ייתוכן שרק מזכירה שהיא חברה בקבוצה הקטנה הזאת, יהיה לה שכר בעלות של 40,000 שקל. בחזרה למציאות ברשות שדות התעופה, למקום שבו עובדים בכיף פועלים הרעיים, שאינם יכולים להיבחר לוועד, אבל יש להם זכות לבחור יושב ראש לוועד. והם כולם שואפים כמובן לקביעות. ומי בחרת? האחד והאחד. מי עזר לך להיכנס? קודם כל, הקדוש ברוך הוא. אני יודע שנעשו כל מיני עבודה מאחורי הכלל. עובדים הרעים שלא העיר מזלם ופוטרו בסופו של דבר, טוענים שהכל פוליטיקה. כן. כמו שאת רואה, זה חלק מהקלסרים. עורך דין ארנון גרפי ייצג שלושה עובדים הרעים שפוטרו בשל מה שמכונה צמצום כוח אדם. קורה, לא תמיד אפשר להציל עובדים מחרב הפיטורים. זה נכון, אבל הם יראו וטענו שהם היו עובדים מצוינים, עובדים טובים, אבל היה להם דבר אחד שלהם לא היה. איזשהו קשר כזה או אחר עם ההנהלה או עם ועד העובדים. השלושה לא יכלו להוכיח שפוטרו בגלל היעדר קרבה לוועד, אבל כשהתעניינו מדוע צומצמו דווקא הם, בעוד עובדים בעלי ותק קטן משלהם קיבלו קביעות, גילו דבר מדהים. והיא קובעת, השופטת בצורה נחרצת, שהרשות הודתה שלא קיים תיעוד של הליך בחירת העובדים המיועדים לקביעות, שאין פרוטוקולים, שאין דרך עבודה מסודרת, או לסיכום, אין שקיפות. מישל ישראלוף, שמזכיר בלוק את בן משפחתו אסי משלישיית מה קשור, הוא מנעולן. אני יכול להעיד על עצמי שנהייתי נכס למקום. קשה לי להאמין שיש עובד יותר טוב ממני ב-70 שנה האלה שהייתי. בקריירה הקודמת שלו היה סבל ברשות שדות התעופה. אם היה צריך להאמיץ ולפרק מטוס לבד, הייתי מאמיץ ומפרק אותו לבד. היה לי טאקל עם איזה בחור שם. שפך עליו 2-3 טיפות קפה מהטאקל הזה. וישו אותי שבוע, קיבלתי אין ספור שימועים. שימו לב איך יצא מזה ישראלוף פעם אחר פעם. אז איך לא פיתרו אותך? כי היה לי מישהו. היה לי מישהו ששומר עליי. סליחה? היה לי בן אדם ששומר עליי. אם אני מקבל שימוע, אני עושה טלפון לאיש קשר שלי, יאללה, אני יכול להגיד את השם?
כן. שלום, אריה ביבי, מדבר מישאל ישראלוף, קיבלתי שימוע, מבטלים לי את השימוע. אריה ביבי, נזכיר, הוא היום מנכ"ל הרשות לשיקום האסיר. בעבר שימש נציב שירות בתי הסוהר, ואפילו היה חבר כנסת בקדימה. בשנת 2000 החליף כיושב ראש ועדה קרואה בלוד, אחד שהיה שם ראש העיר לקדנציה קצר צרה, פנחס עידן. יש דוח. יש ועדה קרואה. כמו שחשבנו. כן, אריה ביבי עומד בראשה. מאיפה אתה מכיר את אריה? משפחה של אמא שלי. אה. מתקשרים לאריה ודודה שלי. מה זה מתקשר? דודה מתקשר, איזה דודה? אחות של אמא שלי. איך קוראים לה? שרה. שרה מתקשרת לאריה, והיא אומרת לו, מישאל קיבל... שימוע, תעזור לו, וככה הוא עוזר לי. תכף, ישראלוף התקשר לקרוב משפחתו אריה ביבי. אנחנו הקלטנו, כדי שגם אתם תוכלו להיווכח בדברים במאוזניכם. אריה? כן. מה שלומך? מדבר. מדבר מישאל, ישראלוף, אחיין של שרה. אה, כן. שעזרת לי ברשות, אתה זוכר? כן, כן. אה, יופי, פשוט אני רוצה להיכנס עוד פעם לרשות, אני רציתי לבדוק אם אתה בקשר עם פנחס עדיין. אבל לך יש בעיות גם, מה היה לך בדיוק? אני זוכר שהיה לך איזה בעיות. אתה זוכר שהיה לי בעיות, ועזרת לי כל שימוע שקיבלתי, התקשרתי, התקשרה אליך שרה, והורדת לי את השימוע עם פנחס, אתה זוכר את זה? לעבוד במזוודות תוכל ודברים כאלה? לעבוד במזוודות אני אוכל, כן. אני אבדוק עם פנחס, נראה אם אפשר לעשות משהו. לא יכול להיות, נגיד, שהכנסת קרובי משפחה או... אני אישית לא דיברתי איתו על קידום או על לא קידום, או על יעשה ואל תעשה. או אל תפטר, אל ת... מה פתאום? מה קורה, פנטר? רגע, אתה איך קוראים לך? אני אבי בונדי, אני ראש משמרת שרבולים ובריקולים. אה, יפה. בבחירות האחרונות רץ עידן לכנסת, וכשביקש עזרה מעובדי התאגיד הציבורי רשות שדות התעופה, התגייסו כולם. נראה אתכם מסרבים לראש הוועד. באנו למטה שלו, עזרנו לו עם מתפקדים, בטח, דואגים לו תמיד. ויד לוחץ את זה בחיים, את לא יודעת איך זה עובד. כמה שעות השקעת בזה? 10 שעות, ביום לפחות. הכל בהתנדבות. קברי צדיקים, איפה לא היינו, מה, בדרום, דימונה, בר שבע. הלכנו כל פעם שיכולתי ללכת, שיכולתי ל... עובד משמרות. נדב, זה בהתנדבות, כל פעם שיכולתי ללכת, הצטרפתי, אנחנו נפגשים עם חברי מרכז, ואנחנו אומרים עליו דברים ש... בסוף הוא הגיע למקום ה-19, אבל נאלץ לפרוש בגלל הקומבינה שעשה. במקום להתפטר מתפקיד יושב ראש הוועד, כפי שהחוק מחייב בכירים בשירות הציבורי, היועץ המשפטי ברשות שדות התעופה אישר לו ישראבלוף, הורדה בארבעת דרגות באופן זמני. ועדת הבחירות רמזה שזה לא יעבוד והוא משך את מועמדותו. כאלה שמצילים בוועד עובדים, מסיימים חיים כץ צל כיושב ראש ועד עובדים, היום הוא... שר בכנסת. עידן אומר שהוא מעריץ אותך. יכול להיות שהוא ראה בי מודל איך יור ארגון עובדים מצליח בלי אף שביטה במשך 23 שנות כהונתי כיור ארגון העובדים. אגב, המודל קאץ ממתין כיום להכרעה בעניינו לאחר שהמשטרה המליצה להגיש נגדו כתב אישום, בין היתר מאחר שכיושב ראש הוועד בתעשייה האווירית הפעיל לחץ על עובדים להתפקד לליכוד. מה אתה אומר על החשדות נגדך? אני לא נכנס לזה. אבל כנראה שאני הפרעתי לכמה אנשים, אבל זה לא הזמן עוד לעשות, לעשות את חשבון הנפש. יש לי עוד הרבה זמן בפוליטיקה. אבל בכל זאת, רק רציתי לשאול, כי זה היה בזמן שבו היית יושב ראש התעשייה האווירית. תעזבי אותך, תעזבי אותך. ובזה סיימנו את דבריי. ועידן, גם בבחירות האלה לא יוכל לרוץ, אבל זה לא אומר שהוא לא ממשיך לחלום על כיסא. די, אחרי 32 שנים. עשיתי את המקסימום. את רוצה לנסות משהו חדש? בפרק הבא. אם אתם תומכים במאבק הזה, תרימו ידיים, כן או לא? היו 300 אלף גמלאים שגנבו להם את הכסף. הם בכלל לא רצו להיות חברי הסתדרות. הם כולם היו חברי קופת חולים. תראי, הכל חוקי, אבל זה מסריח. וזו תגובת רשות שדות התעופה. רשות שדות התעופה עומדת בהוראת מבקר המדינה ובהוראת נציבות שירות המדינה ומעסיקה פחות
מהשיעור המרבי של העסקת קרובי משפחה עומד על 15% מהעובדים. בעניין התביעה של העובדים ב-2014, בית הדין לעבודה דחה את טענתם. וזאת תגובת אריה ביבי. פנו אליי בעבר בעניין פיטוריו של מישאל ישראלוף, אך לא פעלתי בנדון עם שום גורם.